בשיר השירים, לקראת סוף פרק ח', יש פסוק שצריך להבין אותו מה הביאור בו. כידוע, כל שיר השירים זה משל ונמשל בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. ושם כתוב, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה. מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. ואם דלת היא, נצור עליה לוח אריז. המשך הפסוק, אני חומה ושדי כמגדלות. אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. המדרש מסביר את הפסוק הזה עם מוסר השכל לדורות עולם. אחות לנו קטנה, אומרים חז"ל במדרש, שאת המילים האלה אמרו בדין של מעלה, בזמן שביקש נמרוד לזרוק את אברהם לכבשן האש. תפס את אברהם, שמע שהוא שבר את כל הפסילים של בית אביו, וזה נגד הדת הרשמית במדינה שם, עובדי אלילים. אמר לו, או שתשתחווה לפסל כמו כולם, גם זה ניסיון של לחץ חברתי, או שאני משליך אותך לכבשן האש. והוא רואה את הכבשן בוער. היה דיון בבית דין של מעלה, מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? עוד מעט הוא רוצה לזרוק אותו לאש, האם נעשה לו נס או לא? לכן גם כתוב שאחות לנו קטנה. למה קטנה? שלא הביאה עדיין סימנים של בגרות? כי אברהם אבינו במשך ימי חייו התנסה בעשרה ניסיונות. אבל עכשיו, אחות לנו קטנה. הניסיון הראשון, להשליך אותו לכבשן האש, הוא לא הביא סימני בגרות, עוד לא הוכיח נאמנות לאלוקים. אז מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? זה היה דיון בדין של מעלה. לא ידעו להכריע, העבירו את השאלה לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. ענה להם הקדוש ברוך הוא, אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. אם הוא יהיה איתן כמו חומה, מוכן למות על קידוש השם, נבנה עליו טירת כסף. כסף, כשאתה משליך אותו לאש, הוא לא נשרף, נשאר כסף. אבל אם דלת היא, דלת מתנדנדת, לא יציבה כמו חומה, נפתח, נסגר, יהיה מבולבל, כן, לא. אחד כזה שהוא לא נאמן לבורא עולם, לא עושים לו ניסים. נצור עליה לוח ארז, עץ ארז נשרף באש. ענה אברהם ואמר, אני חומה, אני איתן כמו חומה, אין לי ספק. נמרוד אומר לו, אני אזרוק אותך לאש, הוא אומר, תזרוק אותי לאש, מה, תשרוף לי את הגוף. לא את הנשמה, האדם האמיתי זו הנשמה, אני לא מת אף פעם. אבל אני לא בוגד באלוקים, אני נאמן לו. ושדי כמגדלות, אני מתחייב שגם הדורות הבאים שיצאו ממני, כמו המגדל שעל החומה, נאמנים לבורא עולם באש ובמים. אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום, עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין האש לבין הבשר, והאש לא שרפה את הבשר. הושלך לכבשן האש ויצא שלם. כאן רואים אדם שהוא נאמן לקדוש ברוך הוא עד הסוף, בלי משחקים, בלי פשרות. זו ההלכה, זו התורה, זו האמת. רואה אחר כך ישועות, גם אם בהתחלה הוא לא רואה מאיפה זה בא, ולמה אלוקים עשה לו את זה. אבל בסופו של דבר הוא רואה שכל זה חישל אותו, בנה אותו, גידל אותו, רומם אותו, עד שאברהם אבינו הפך להיות מייסד העם שמייצג את הקדוש ברוך הוא בעולם. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. וכשכל אדם לומד מזה מוסר השכל החיים, פעמים שהוא לא מבין למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה. והנה שמעתי לו, אז למה זה לא יסתדר? אבל אתה רואה תמונה מצומצמת. אתה לא רואה את כל התמונה מההתחלה ועד הסוף. אתה לא רואה עתידות. הקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו. ובסופו של דבר אין ספק שאם אתה עושה טוב, בתמונה הכללית אתה תראה שיצא לך מזה רק טוב. גם אם עכשיו בטווח הקרוב אתה לא רואה. זה כמו אדם שפותח עסק שאמור להרוויח בו מיליארדים. בהתחלה הוא מרגיש שהוא מוציא הוצאות וקונה פה ופה פתאום היה איזה הפסד. אבל כשבסוף השנה הוא רואה שבשנה הזו לבד הרוויח מיליארדים, אז הוא בודק את המאזן הכללי, לא את השבוע הזה שפתאום הוא הרגיש שיש לו יותר או פחות. כך גם במהלך החיים, התמונה הכללית היא התמונה של כל החיים בכללותם. וכשאדם נאמן לבורא עולם עד הסוף, רואה בסופו של דבר את הישועות גם ברוחניות, גם בגשמיות. Thank you.